הכנר יצחק פרלמן הוא אחד הכנרים הטובים בעולם. בילדותו חלה במחלת הפוליו, ומאז הוא נכה ונעזר בקביים. בנובמבר 1995 הוא ניגן בקונצרט בניו יורק מול אלפי אנשים. מיד עם תחילת הקונצרט נקרא לו אחד המיתרים בכינור. הקהל כולו הסתכל בחשש, באכזבה, מה יהיה עכשיו? הצטרכו ללכת להביא לו כינור חדש, להביא מיתר חדש אולי, אבל יצחק עצם את עיניו, ואז סימן למנצח להמשיך לנגן. התזמורת החלה, ויצחק המשיך בדיוק מאותו מקום שבו הוא הפסיק. ראו אותו מאלתר, ראו אותו מנסה, אבל הנגינה שלו הייתה באותה עוצמה ואולי יותר ממה שהוא ניגן קודם. השמחה שהייתה לו הייתה מיוחדת מאוד. אחרי שעה של נגינה, כל הקהל נעמדו על רגליהם ומחו לו כפיים. יצחק הרים את הקשת וסימן לכולם לשבת. ואז הוא פנה לקהל ואמר להם, הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד את מה שמגיע לו. והחוכמה שלנו היא לדעת להשתמש במה שיש לנו ולהוציא מזה את המיטב. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על הברכות שיעקב אבינו נותן לכל אחד מבניו. הוא מתחיל במילה היאספו, הוא מזמין את כולם להתאסף, אבל אחר כך נותן לכל אחד את הברכה האישית שלו. ולכאורה היה הרבה יותר מתאים אם יעקב היה מזמין את כולם ונותן לכולם את כל הברכות. למה לחלק לתת לזה את הברכה הזו ולזה את הברכה השנייה? על מנת להבין את זה, צריך להבין בכלל מה המושג ברכה. בתורת החסידות כתוב שברכה זה מלשון המשכה, הורדה ממקום גבוה למקום נמוך, הורדה מהעולמות העליונים אל העולם שלנו. כמו שכתוב בתורה, ויברך את הגמלים, והכוונה היא שאליעזר הוריד את הגמלים שירבצו. הברכה מסמלת את ההורדה של השפע שקיים בעולמות למעלה, להביא אותו לידי ביטוי כאן בעולם שלנו. יעקב אבינו שראה את הפוטנציאל ואת השפע שקיים עבור כל אחד מהשבטים, עבור כל אחד מבניו, נתן לכל אחד בדיוק את מה שמתאים לו. בסוף אומר רש"י שכל הברכות שהוא נתן לכל אחד יתקיימו גם בכולם. כי כשכל אחד ממצא את הפוטנציאל שלו ורואה לנכון לחלוק את זה גם עם הזולת, אזי כולם זוכים בכל הברכות. את זה אנחנו צריכים גם אנחנו ללמוד. לכל אחד יש את הפוטנציאל המיוחד שהקדוש ברוך הוא הועיד לו. ואם כל אחד מאיתנו ייקח את הפוטנציאל שלו ויביא אותו לידי מימוש ויחלוק את זה עם כולם, הרי שכולנו נזכה בכל הברכות. יהי רצון שנזכה בכל הברכות, ובעיקר בברכה העיקרית, בניין בית המקדש וביאת משיח בקרוב ממש. שבת שלום.